אצבעות שוקולד בצורת טרפז, נדמה לי. החטיף שוקולד הזה משווק עוד משנות ה-40, אולי אפילו שנות ה-30 של המאה הקודמת. בהתחלה מכרו אותו כאצבע אחת של ופל ושוקולד, ואז היה לאחד העובדים בחברה רעיון לחבר 4 אצבעות כאלה יחד לחטיף אחד. העניין שזה היה כל כך מוצלח שחברות אחרות התחילו לחכות את זה. כולם מכירים למשל גם את הכיף-כיף הישראלי, ויש עוד כל מיני מוצרים אחרים דומים. שלום דוקטור אייל ברסלר, עורך פטנט ומתמחה בקניין רוחני, שלום לך. שלום, שלום, כיף להתארח שוב. גם לנו. חברת נסטלה נאבקת כבר יותר מ-10 שנים כדי לקבל בלעדיות על העיצוב הזה, ועכשיו סוף סוף החלטה של בית הדין המסחרי של האיחוד האירופי. מה ההחלטה? ההחלטה היא שלא להעניק סימן מסחר תלת-ממדי עבור המבנה של 4 אצבעות של הקיף-קייף, לא על עיצוב, על סימן מסחר. יש הבדל גדול. סימן מסחר מציין את המקור של הטובין. זה רכב שבא מרולס רויס, זה רכב שבא מיפן, מסובארו. לעומת זאת, עיצוב מגן על איך דברים נראים. לכן אין פה שאלה של הגנה איך דברים נראים, אלא מה מקור הטובין. אם זה מקור טובין מאליט או מנסטלה. אז מה בעצם הם דרשו? פוליטיקה גדולה. באיחוד האירופאי, כדי לקבל סימן מסחר תלת-ממדי או שלא תלת-ממדי, צריך שהסימן מסחר יהיה בעל אופי מובחין, דיסטינקטיבי, בכל מדינות האיחוד האירופאי, 28 מדינות. ובאמת, כולם מכירים את קיט-קט וכולם מכירים את 4 אצבעות, ולכן ברוב הכלכלות הגדולות, גרמניה, אנגליה, צרפת, איטליה, באמת מזהים קיט-קט בקיט-קט, אבל ב4 מדינות קטנות, אירלנד, נורווגיה, יוון, ושכחתי עוד מדינה אחת, שם לא מזהים את המוצר דווקא בתור קיט-קט, יכול להיות בתור, כמו שאנחנו אומרים, סוגריים, אליט שלנו. הואיל ולא כל 4 המדינות, לא כל 28 מדינות יש אופי מובחין, לכן לא נתקבל סימן מסחר תלת-ממדי. מה זה היה נותן להם אם היו מכירים בזה? הרי אנחנו חיים בעולם גלובלי ויש כל כך הרבה מוצרי שוקולד וכל כך הרבה סימנים מסחריים. למה זה היה להם כל כך חשוב להתעקש על הדבר הזה? יש לזה משמעות כלכלית כל כך גדולה מבחינתם? המשמעות פחות או יותר משהו כמו 10 מיליארד דולר בשנה. מה אתה אומר? בוא נגיע, תסביר את זה. אם למשל החלטת בית המשפט הייתה אחרת, מה זה היה מונע מהמתחרות לעשות, ואיך זה היה בעצם מכניס יותר כסף לקופה של נסטלה? נסטלה במצב הפוך, במצב סטציונרי, הם קבועים. הם יודעים למכור בסביבות נסטלה קונפיטוריה, נסטלה ממתקים, יודעים למכור בסביבות ה 90 מיליארד דולר בשנה סחורות. המספר הזה קבוע כבר 10 שנים. Okay. רק לומר שב-2008 המספר היה גדול מ-110 מיליארד דולר. זאת אומרת, יש ירידה ואין עלייה. העלייה הקבועה שלהם משהו כמו 1% בשנה. Okay. כאשר העלייה הזאת נובעת מכך שמעט מוצרים שלהם יש גדילה בביקוש, ואחד המוצרים האלה זה קיט-קט. 17.6 מיליארד קיט-קטים נמכרים בעולם, 17 מיליארד קיט-קטים נמכרים בעולם, רק אנגליה עצמה, שזה מקור הקיט-קט, זה 1 מיליארד קיט-קטים בשנה, וזה מקור הצמיחה להראות לחברה שבאמת החברה באמת ממשיכה למכור. לכן, אם קיט-קט היה צומח יותר, נסטלה הייתה נכנסת איזשהו בום כזה של צמיחה, ו המצב שכנראה הם יישארו עדיין בסטגנציה גם. ואם הם היו מצליחים לרשום את הסימן הזה של 4 אצבעות על שמם, בית המשפט באירופה היה מקבל את זה, אז אתה אומר, המחירות של קיט-קט היו מטבע הדברים מזנקות, צומחות, ואז הם היו מזנקות. בגלל זה היה כדאי להם להתווכח על זה 10 שנים, אבל זה לא הצליח להם בסוף. סוף הסיפור? כן, סוף הסיפור, כמו באירופה, אירופה כמו באירופה, זה הנחיה של בית המשפט העליון האירופאי, אימחה עכשיו את בית הדין לערעורים הגבוה של אירופה לסימני מסחר לשנות את החלטתו. יהיה שינוי של ההחלטה, אולי לא נהיה מרוצים מהשינוי, אולי נבוא שוב להערכות, אבל הסיפור הוא לא רק של קרב מ-2006-12 שנה, זה לא בדיוק הקרב הזה. קיט-קט נוצרה כקיט-קט ב-1670. זה מוצר שהתחיל במאה ה-17. וגם זה נקרא שם של בן אדם, כריסטופר קלטלינג, שף, הוא אירח בחנות שלו בלונדון מועדון קריאת ספרים שנקרא The Kit Kat
קלאב, על שם כריסטופר קטלינג. וזה תפס, ואנשים התחילו לבקש מקריסטופר, אנא תמכור לנו את החטיף שנקרא קיטקט. ב-1911 זה עבר מלונדון ליורק, ושם כתבו את הסימן על המסחר הראשון, קיטקט. וכמו שציינת ונכון, אחד העובדים אמר, למה אצבע אחת? למה לא ארבע? נותנים להם את האצבע, רוצים את כל היד. וזה היה ב-1931, והם כתבו סימן מסחר על הארבע אצבעות האלה ב-1935. דאקה, הנורווגים, בלי שום קשר לכלום, עשו אותו דבר שנתיים אחר כך, ב-1937. וזו הסיבה שבנורווגיה היום מכירים שני מוצרים של ארבע אצבעות. המוצר הנורווגי מ-1937, והמוצר הידוע, קיטקט ב-1935. סיפור מדהים. נורווגיה לא יודעת להבדיל. כן. נורווגיה לא יודעת להבדיל, אין סימן מסחר באירופה. דוקטור יאל ברסלר, עורך פטנטים שמתמחה בקניין רוחני, תודה רבה. תודה רבה לך.